היי שימבנות, היום נלמד איך מורידים ושמים לק ג'ל. כל מה שצריך זה מכונה. לשלי יש שני מצבים. מעבר המוציא אוויר קר לייבוש לק רגיל. ומנורת לייזר המייבשת לנו את לק הג'ל. צריך גם מסיר לק להסרת לק ג'ל. לק ג'ל צבעון הוא לק ג'ל שקוף. רימר גפן, צלת אבדק ונץ נצים. משייף ומברשת. לפי בחירתכם. לי יש כלילי צמר גפן, אז אני פותחת אותם עם מספריים. סיים לפרום את הגלילים, אגזור אותם מריבועים. לאחר מכן אני שמה עליהם את מסיר הלק ומניחה בצורה כזאת על הציפורן עם יער כסף על מנת לשמור על מסיר הלק הדוק לציפורן ואחכה כ-12 דקות לפחות. לאחר מכן, כשסיימתי עם מסיר הלק, הציפורניים שלי נראות איום ונורא, אבל צריך לשייף אותם. אני אעשה את זה ואחזור אליכם למריחת הלק. עכשיו, אני עומדת למרוח 2.5 שכבות ביד שמאל, ואותו הדבר גם ביד ימין. חוץ מהקמיצה, כי שם אני עומדת לעשות משהו מיוחד. כמובן שאני משתדלת למרוח את הלק בצורה אחידה, חלקה ומבריקה. כדי שהלק ייראה יפה. וזוהר, כמובן שלאחר כל שכבה אני מכניסה את היד למכונה על מצב לייזר לקטע קו החצי. ולאחר שמרחתי 2.5 שכבות של לק ג'ל צבעוני, אני מניחה את לק הג'ל השקוף ומכניסה שוב את הציפורניים למכונה. כמו שאמרתי, מקמיצה מצפה לכם הפתעה. ובשאר האצבעות אני עומדת לעשות משהו מועה, מיוחד. אני שוב מזכירה, צריך למרוח את זה בצורה הכי טובה שאתם יכולים. חלקה, אחידה ומבריקה. סיימנו, הנה לכם, לק ג'ל מהמם, מקווה שעזרתי, אם כן אל תשכחו להפעיל את כפתור הפעם ולחוץ על כפתור הסאבסקרייב, ביי יוש!